חושב שראש העיר פה, כל ראשי העיר שהיו עד היום, ואנחנו 10 שנים רצים על הפרויקט הזה, מיקי ציק אוחיון, וזה ראש העיר שבעצם בא, ולא סתם יאללה קחו, זה דוחף. אנחנו לא מכירים כזה דבר, ראש העיר שדוחף, יאללה, תנו. אינטרס של העיר, כן, אינטרס של העיר. אבל זה אנחנו מרגישים פה שלנו. שלא יהיה, אתה יודע, שמסודר, מובן. אבל באמת אנחנו נשקיע עכשיו גם את 5-6 מיליון שקל בפיתוח. השינוי של כל המקום הזה שם, אתה יודע, גם שיהיה מסודר, מובן. ואוכלוסייה יפהפייה בשנת תגלות שוחקת. אנחנו אומרים, אנחנו כמעט 24 שעות, ואמרנו, אנחנו זה פעיל בלילה, זה עד 12 בלילה נמצאים שם אנשים מהבוקר, כל היום, זה מקום שזה נהיה מגדלור של כל השכונה שם, וצפוף כל כך עכשיו ברוך השם, אנחנו הולכים פה להרים את זה, ואם אני אקרה זה, זה יהיה... זה כן, זה גם... הבחירתו תביא ב-100% לילדים שלו, עכשיו כמו שכל דבר אותו שצאצאים עושים בכנסת, כל פעולה טובה שצאצאים עושים לילדים, כנסת, כן, לגנשים יש לו כוחו, צמדה, הם רוצים.